מערכת העצבים שלך לא חלשה, היא מגיבה למה שלימדו אותה. ריק הנסון מסביר שחוסן נפשי נבנה דרך אימון המוח לחוויות של ביטחון, כוח ומשמעות, לא דרך הדחקה, דרך הטמעה חוזרת של שקט ורוגע בגוף. זה חשוב, אבל הזוהר מוסיף יסוד קריטי. מערכת העצבים קורסת שהיא מרגישה לבד. היא מתייצבת כשהיא זוכרת שיש מי שנושא אותה ומי ששומר עליה. לא רק תרגילי נשימה מרגיעים את הגוף, אלא אמון מחודש במערכת החיים מרגיע אותו. כשהאגו מנסה לנהל את הכל, המתח גובר. כשהנשמה זוכרת את מקורה, הגוף משתחרר. חוסן אינו כפיית שקט, הוא זיכרון של תמיכה. החוסן והכוח שלך לא נוצרים לבד, הם נוצרים כשאתה נזכר. שמור את זה ועקוב לחוסן שמכיל נשמה.